שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו בתוכנית האימות, בגן הורדים המקסים ליד הכנסת, ואיתנו נמצאים לאייטם האחרון שני אורחים מאוד מאוד נכבדים, מתן וילנאי וגרשון הכהן, שני אלופים במילואים, שני אנשים שפועלים עד היום למען עם ישראל, והאייטם הזה הוא בעצם הביטחוניסטים מול המפקדים למען ביטחון ישראל. הנושא, החלת הריבונות. בואו נכיר, למרות שאתם כבר מכירים את המתמודדים שלנו, מתן, מה שלומך? בסדר גמור. טוב, אני לא חושב שיש כל כך הרבה מה לספר עליך, אבל אתה יכול לספר בימים אלה איך אתה... יש המון. אני מרגיש מצוין, לעומת דברים אחרים שקורים בארץ, אצלנו הכל בסדר, שומר על עצמי, אני קשיש בסיכון, להזכיר לך. לא נראה, חשוב לציין. והחזרתם אותי לנוף ילדותי, פה גדלתי על הגבעה הזאת. עוד לפני שהכנסת הייתה קיימת כאן. לא, הכנסת הייתה קיימת בבית פרובין שם מול כפות. לפני שנכון, במרכז העיר. במרכז העיר, כאן זו הייתה גבעת ילדותנו, פה שיחקנו, פה היה כפר ערבי שייח' בדר, היו יורים במלחמת השחרור לתוך הבתים שלנו, השורת בתים הראשונה של מעל גן. אתה זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, זה נשמע ככה. אני חי את זה, אני חי את זה. היה פה שדה תעופה שחיבר את ירושלים לעורף המדינה, כן? אז אני ממש ממש רוצה להודות לך שהגעת אלינו, אנחנו נעבור לידידך, גרשון, מה שלומך? וואלה, ברוך השם. גרשון הכהן, גם אלוף במילואים, היה חי על הגייס המתכלי, היה חי על הרבה דברים. בוא ספר במילותיך מה אתה בימים אלה, במה אתה פועל, במה אתה מתעסק. קודם כל אני שמח לעמוד מול מתן, ובטח בימי בין המצרים, אחדות ישראל זה דבר משמעותי ביותר, לא צריך לדבר יותר מדי על זה, זה ברור. וביני ובין מתן אפשר להדגים את העוצמה של אחדות ישראל, כי למרות מחלוקת מאוד עקרונית, אין הרבה אנשים שהייתי הולך איתם לקרב באמונה כמו מתן, וגם לחיים. ואני חושב שבאהבת הארץ, בריח הזיעה של אלה שצעדו עליה הרבה לפנינו, שאנחנו יודעים להריח אותו, אנחנו באותו מקום. אז אני קודם כל שמח באמת באמת ששניכם כאן. אני מזכיר לכם הצופים בבית, יש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור בדעה שאתם יותר מתחברים אליה, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המרקע. אז הנושא שלנו, החלת הריבונות, האם אנחנו צריכים לקבל את תוכנית המאה, את החלת הריבונות, או שמה לסרב לה. אנחנו נתחיל איתך מתן, יש לך 90 שניות קודם כל להציג את עמדתך לפי חוקי הפורמט. זו המצלמה שלך, בבקשה. כל גרשון על המילים שהוא אמר, זה לא, אנחנו לא נתעמת ממש, למרות שאנחנו חלוקים בעניין אידיאולוגי בצורה ברורה. יש פה עירוב עצום, כבר בשאלה שלך, תוכנית טראמפ והחלת הריבונות, זה שני דברים שונים לגמרי. תוכנית טראמפ זה דבר אחד, יש בה התניה ברורה שכל מהלך מותנה בהקמת מדינה פלסטינית. אני עומד בראש ארגון מפקדים לביטחון ישראל שחושב שהדבר הראשון לביטחון ישראל זה להיפרד מהפלסטינאים. ובתוכנית טראמפ, כל מה שקשור בלהיפרד, אנחנו תומכים. אבל הכל צריך להיות בדו-שיח ובמשא ומתן, לא בצורה חד-צדדית. ולכן כל מהלך חד-צדדי ישראלי בעצם מרחיק אותנו מאיזשהו פתרון עתידי עם הפלסטינאים, ואני מודה שכרגע הוא לא נראה באופק. אבל אסור לנו לנקוט בצעדים שמונעים אותו או דוחים אותו. ולכן, מכיוון אנחנו מבינים שרק פתרון של היפרדות יביא לשמירה על מדינת ישראל ציונית, יהודית, דמוקרטית, אנחנו צריכים לעשות מהלכים שתומכים בו ולא שמתנגדים לו. אז גשם, אני עובר אליך שוב. אותו תרגיל, 90 שניות להציג את עמדתך לגבי החלת הריבונות ותוכנית המאה, האם אנחנו צריכים לקבל אותה או שמה זו מלכודת, זו המצלמה שלך, בבקשה. קודם כל אנחנו שואפים למדינה יהודית בארץ ישראל, ומדינה יהודית שהיא עצמה יהודית, היא לא תלויה רק בכמות האנשים שיש בה, כך אמר בן גוריון. ההיפרדות מהפלסטינים, יש הרבה צורות לממש אותה, ביסודה היא בוצעה על ידי יצחק רבין. ב-1994, במאי עד יוני, יצאו, מתן היה אלוף פיקוד, כוחות צה"ל מהריכוזים הפלסטינים בעזה, ולמעשה בתאריך הזה נגמר הכיבוש שלנו על הפלסטינים בעזה, נשארנו רק ביישובים היהודיים. בינואר 96 יצאו מהריכוזים הפלסטינים ביהודה ושומרון בשטחי A-B, והודות לרבין, ביהודה ושומרון נוצר מתווה אחר לחלוטין מעזה של היפרדות מסורגת, שתי וערב, שיש בה
את ההתניות העקרוניות, גם לזיקה שלנו לארץ הזאת, וגם לביטחון ישראל. זה אומר, אלה עקרונות רבין, ירושלים לא מחולקת, במלאותה עם גבעת זאב ומישור דומים, מלא דומים, בקעת הירדן, גבול מזרחי בפירושה הרחב, ישות פלסטינית שהיא פחות ממדינה, ובשלושת העקרונות האלה, אהוד ברק נסוג בקמפ דייוויד 2000, והגיעה תוכנית קלינטון. הטענה שלנו, הביטחוניסטים, אומרת, אין אפשרות להגן על מדינת ישראל. אני מתנצל שאני קוטע אותך, אני קודם כל, אני מרגיש לא נעים, יש לי כאן אלופים במיל, ואני צריך לעבוד לפי הבאזר, אז במחילה מכם, אני רואה שדברים של שניכם אומרים, אתה אומר שבעצם, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, גם ברק וגם רבין, הם בעצם הלכו בדרך שאנחנו סיימנו את הכיבוש מול הפלסטינים. ברק הרבה יותר וסיכן את מדינת ישראל, רבין הוא נקודת המוצא שעליה צריך להתבסס. אתה לדעתך חושב שאנחנו צריכים... אני שר בממשלתו של ברק, מצביע נגד... שר לפיקוד העורף זה היה או השר למדע וטכנולוגיה? לא, אז הייתי במדע ותרבות. הצבעתי נגד בגלל הוויתור על בקעת הירדן. אז קודם כל יש לנו כאן הסכמה. כן, בסדר גמור. יש רק שאלה אחת לשאול, כבר שאלתי את מתן, למה באתר של מפקדים למען ביטחון ישראל כתוב שבהסדר הקבע הגבול יהיה על בסיס קווי 67 בתיקונים קלים? זה אומר, הגבול המזרחי. זה כתוב במפורש, צריך לטפל בזה. אני אגיד לכם למה, כי זה שאול אריאלי. הערת לי וזה יטופל. כי בקעת הירדן היא גבול מזרחי, אין לנו סע... אגיד לך יותר מזה. הגבול המזרחי האמיתי זה הסכם השלום עם ירדן. קרי, גבול ירדן-עיראק. אסטרטגית זה הגבול. בקעת הירדן זה הקו האחרון. אין ספק גבול. ואתה לא חושב, גרשון, שבאמת בעצם קבלת תוכנית המאה, נקרא לזה, אנחנו באמת מאשרים כאן הקמת מדינה פלסטינית? בתפיסת עולמי, הכל פתוח והכל דינמי. גם הסכמים... של היום, מחר הם נפתחים, לא בגלל רוע של אנשי תחכום ואורמה, אלא בגלל שזה כוח החיים. ואת זה הבין בן גוריון, גם כשהוא הסכים לוועדת פיל, גם כשהוא הסכים לחלוקה ב-47, הוא גם לא הכריז במעמד של הכרזת המדינה על גבולות. ושאל אותו מישהו, מכריזים מדינה בלי גבולות, אומר, תהיה מלחמה, נכבוש עוד, למה להתחייב? אז קודם כל, אנחנו בעצם צריכים, לפי דבריך, לקחת את מה שאנחנו יכולים, ובעצם יש כאלה שיגידו שגם הפלסטינים לא יסכימו לתנאים כמו פירוז חמאס מנשקו, הכרה בירושלים כבירתה היהודית של מדינת היהודים, הכרה במדינת ישראל כמדינת היהודים. לשם אתה חותר שקודם כל אנחנו צריכים להכיל ריבונות על מה שאנחנו יכולים? יותר מזה, מי שלומד טוב את מה שמלמד שאול אריאלי ומה שמלמדים אודי דקל, שניהם היו מעורבים בשני תהליכים, האחד של אהוד ברק והשני של אהוד אולמרט, משניהם אתה לומד שהפלסטינים, למרות הוויתורים, לא זזו במילימטר, ובעצם אין מצב להגיע איתם להסכמה. לכן אין ברירה אלא להכתיב מה רצוי לנו. אני חושב שכך גם רבין חשב. רבין הלך לניסוי שהאמין שיהיה בו הדדיות. אנחנו ניתן להם את מה שאנחנו רוצים בכבוד לתת להם, והם יכירו איזושהי הערכה. דבר שאנחנו רואים שבפועל לא קרה. אני אשמח מאוד שתוכל. אני רוצה לסדר את העניין. הבעיה שעם רוב הדברים של גרשון אני מסכים. זה לא סיפור פשוט. הוא אומר דברים נכונים. אני הייתי ליד רבין באוסלו. אצלי זה התחיל. כאשר אני לא צריך פירושים. הייתי שם, מה שנקרא. ורבין אכן קבע עקרונות שמשרתים אותנו עד היום, כולל אני בוגד אוסלו. אני אחד מהבוגדים. ורבין קבע עקרונות שלפי שגרשון מציין אנחנו חיים איתם עד היום, מאוד מורכבים ולא פשוטים, ואיתם אנחנו חיים. כל מהלך שלנו שסותר אותם או שעושה דברים חד-דדיים שמספחים את העתיד, ואני מקבל שהעתיד הוא מאוד בעייתי כי הפלסטינאים לא מקבלים כרגע שום דבר, גם עם המצרים זה לקח דורות עד שאנו להסכם, אנחנו לא צריכים לעשות מהלכים שיכבידו. השאלה אם אנחנו בנקודת זמן כזו שיש לנו שעת כושר גם מבחינת הקונצנזוס בממשלה וגם מבחינת המעצמה הגדולה בעולם שתומכת במשלה, אתה לא חושב כך? אני בטוח שאין קונצנזוס בממשלה, תמיד יש קונצנזוס, זה הכי קל. האמריקאים, ראש הממשלה היה שם בינואר, הוא אמר ביום ראשון אני חוזר ומעביר את זה בהחלטת ממשלה. וזה לא קרה. מה שצריך לעשות זה להביא את זה לממשלה, להצביע
30 שניות ועוברים לנושא הבא. אני רוצה לקטוע אותך ממש כאן כדי להזכיר לכם הצופים שאנשים נכבדים כמו אלה שהגיעו לנו היום, אתם כמובן צופים בנו ואתם כמובן נכנסים לאתר, לאפליקציה ומצביעים. אני רוצה ברשותכם להשאיר אתכם כמה דקות לבד, תנסו לשכנע אחד את השני ואני מיד אצטרף, בבקשה. גרסון אומר נכון, מה שאנחנו מאמינים, שצריך ישות פלסטינית. הוויכוח, רבין קרא לזה מדינה מינוס, משהו כזה. פחות ממדינה. אני מקבל שהם לא יהיו עם צבא שמתקרב לעוצמתו של צה"ל, אין דבר כזה בכלל. הם כן יחיו את חייהם ולא יהיו תלויים בנו תלות ישירה. בעקיפין הם ממילא תלויים בנו. אבל תלות ישירה אסור, ולכן החוכמה זה למצוא את הדרך הנכונה, כפי שאוסלו מצא, שאנחנו לא שולטים ישירות בפלסטינים, הם חיים את חייהם, אנחנו כן נמצאים בכל המקומות האסטרטגיים מבחינת ביטחונה של ישראל, שהוא הנושא המרכזי, וכל סיפוח חד צדדי שלא שואל את הצד השני וקובע עובדות שאחרי זה יהיה קשה להתמודד איתם, מסבך לנו את החיים. לכן הסיפוח הוא מיותר, אין בו דרך אגב שום יתרון, שגרשון נגיד יתרון אחד מלבד עניין אידיאולוגי. של מה סיפוח נותן למדינת ישראל. אני יודע להגיד מה הוא לא נותן למדינת ישראל, וזה הרבה מאוד דברים. מה הסיפוח נותן? אני באמת בקטע הזה, גם במורשת המפאיניקית ולא הרוויזיוניסטית. זאת אומרת, אני רוצה סיפוח לא בשביל שלט, אלא בשביל מהות ומעשים. ומה שאני מזהה זה שבהיעדר היכולת להציב אמירה ברורה שכאן אנחנו בונים כדי להישאר, אנחנו זקוקים להעביר 2 מיליון יהודים לבקעת הירדן לשדרה מזרחית. אנחנו חייבים להעביר תשתיות, חשמל, מים. לא הצלחנו להעביר בלי סיפוח. הממשלה הקצתה מיליון. אבל צריך חובה. המרחב שלנו צפוף. גם בבית הקורונה, אני מסתכל על אוסטריה, למה הם מצליחים עכשיו, אחרי הפאזה הראשונה שהם נכשלו, להתגבר יותר טוב, גם כי הם ממושמעים. אבל גם כי יש להם מרחב יותר פתוח, ורוב האנשים לא חיים בערים. צפוף פה. את בקעת הירדן, לא, המילה סיפוח לא עלתה בכלל. הממשלה הקצתה עשרות מיליונים יודע, רבים, אבל... ראש הממשלה היה שר האוצר, וזה לא עבד. אבל בשביל זה, היום יש משקיעים שאומרים, אני לא הולך לשים את כספי על קרן הצבי, אם בסופו של המדינה, יום... זה כספי המדינה, זה לא כספי לא, שלו. לא, אבל יש, אי אפשר גם בלי משקיעים. אנחנו כן, צריכים בוא. לפתוח דרך אורך חדשה מהגלבוע עד ערד על ציר 80 דרך שורת דומים דרג'. מה 80? פסנו אותה קדימה. לא, אבל היא לא נעשתה. למה לא נעשה? בין היתר כי אין מפאי. נגמרה מפאי. מפאיניקים ידעו לבנות. מה שקרה אתה אמרת. כן, אבל לא נותר. אני מחכה לאנשים. לעשות את דרך 80 זה לא קשור לסיפוח. תחליט הממשלה להקצות הון עתק ולעשות את הדרך הזאת, אני מברך. ברור לי, לא קשור לסיפור. ברור לי, אני מסתכל מפה, לא כך רואים את גבעת המטוס, נזוז טיפה, לא, נראה אותה. מסרץ. היא בריבונות ירושלים, וראש הממשלה מנה בעשרות שנים בנייה. מבחינה זאת... מה הבעיה של גבעת המטוס? כי בהבנות חלוקת ירושלים של קלינטון, היא צריכה להיות המסדרון לבית צפאפה, ולא בונים. מבחינה זאת, ריבונות... שאין בתוכן, בוודאי אין לנו עניין. יש ספק בריבונות בירושלים? אין ספק בריבונות בירושלים. ועובדה... אז תבנו בגבעת המטוס, מה הבעיה? בוודאי שצריך. הלילה, תבנו. בוודאי שצריך, ולכן מה שאנחנו צריכים בין היתר זה שינוי כיוון של התנועה הציונית שאומר לא עגל הזהב, אלא מעשים ופעולות חלוציות. אני בעד שינוי כיוון, אבל הממשלה יש לה מרחב עצום לפעולה, לא קשור לסיפור בכלל, והיא לא עושה אותו. מסיבות אחרות כנראה. והאגדה שהאמריקאים איתנו כנראה היא לא ממש נכונה. יש גורם מרכזי שנקרא MBS, מוחמד בן סלמן, הוא האיש הקובע, הוא הסביר לאמריקאים שהסעודים לא יראו את זה בעין יפה. אני מנחש שזה רמז מספיק ברור בצד האמריקאי, ולכן מינואר, אנחנו אותו באוגוסט. שאלה גדולה איפה האמריקאים עומדים, ומאוד יכול להיות שגם הם נמצאים פה במקום... שהוא, אפילו כולנו מכירים את זה כהורים. ילד יכול לבוא לבקש ללכת לדרך מסוימת, לא נראה לנו ונשתדל למנוע אותו. אם הוא כבר שם, נחבק אותו ונהיה איתו. ממש ככה. ולכן חשוב לעשות מעשים. אני רוצה לסמוך שאתם מסכימים. זה מה שאני שם לב, אתם מסכימים יותר מדי, ואנחנו בתוכנית האימות. לא, אנחנו לא מסכימים. אני רוצה שהפער יהיה ברור. תבהיר אותו. הוא ברור לגמרי. גרשון מבין.
שצריך לפתור את הנושא של הישות הפלסטינית. המילה מדינה היא מילה קשה מדי, אז מסתמשים במילים אחרות, אבל ברור של טובת מדינת ישראל צריך להיפרד מהם. אז אני רוצה לתת לך את האפשרות, שזה בטוח שהצופים בבית ישמחו, לכל אחד מכם את האפשרות, לשאול את החבר השני שאלה, שאלה בתור נקרא לזה הביטחוניסטים מול המפקדים למען ביטחון ישראל, שאלה נוקבת שהצופים בטוח ישמחו לדעת תשובה עליה. אז אני נותן לך את הרשות, שאלה שאתה רוצה לשאול את גרשון היקר, בבקשה. גרשון, מה אתה עושה עם 3 מיליון פלסטינים? לא כולל עזה, כן, רק כן. היוש. לא, עזה, 2-7, מדינה דה פקטו. אני הייתי בהתנתקות בגוש קטיף, מה שיצא, כמו שאומרים בערבית, לא ג'ודי, לא בילמה או ג'וד. זאת אומרת, אין טוב כמו מה שישנו. יש המדינה דה פקטו, הם עם עצמם. נשארו ערביי יהודה ושומרון. מדינה שיורדת עלינו כן, כרקטת כן. שמתחשב. ברור, ברור, אבל אוקיי. זאת מדינה. אוקיי. יש יהודה ושומרון, ששם בשלב ראשון, יש להם את האחריות שלהם, הרשות הפלסטינית לא, שולטת. לא, היא תתפטר. למה, לא, היא אם היא תתפטר. בסדר, גם אם היא תתפטר, אנחנו יכולים למצוא ישויות אחרות שיקחו את האחריות. זה לא בהכרח אומר חזרה לממשל צבאי. אבל אם ברגע של חירום יש ברוך וצריך להחזיק מחזש ממשל צבאי, לא יש יכולת, ואחרי זה הכל פתוח לבנות משהו חדש. והישות הזאת... היא נמצאת בשטחי A-B. קודם לממשל צבאי, זה עשרות גדודי מילואים בשנה, בסמטאות של בלטה שמשום אני לא מדגעגע אליהם, ובסמטאות של דהישה שלא מעניינות אותי, זו המשמעות של ממשל צבאי, פשוט שקל לזכור במה מדובר. הדברים האלה מאוד ברורים, אני רוצה אבל לתת לך גם את ההזדמנות, גרשון, להפנות לחברנו מתן, גם שאלה כלשהי שאתה חושב, שחשוב שהוא יענה עליה, שהצופים בבית ידעו אותה, שאלה. מציגים בימים אלה תוכנית לעיר חדשה בבקעת הירדן. תתמכו בה באזור מעלה אפרים גיטית. כל יישוב של יהודים במרחב הביטחוני של בקעת הירדן מבורך, אין ספק. כלומר גם E1, אזור של E1 במעלה אדומים? לא, E1 זה בעיה מורכבת כי זה מפצל את הפלסטינים לאין מדינה. לכן כל הזמן צריך להיות מונח בראש שצריך לתת מענה לפלסטינאים. לא סתם שאלתי את השאלה הזאת. אני רוצה לתת הזדמנות נוספת של מסר כלשהו שאתם, כל אחד מכם, רוצה להעביר לצופים בבית. אנחנו קוראים לזה מילות סיכום. 30 שניות. אנחנו נתחיל עם גרשון. האם אנחנו צריכים בעצם לקבל את החלת הריבונות, את תוכנית טראמפ, או שמה לסרב לה? אני בוודאי אומר כן, לא בגלל שהתוכנית כפי שהיא במלוא פרטיה מתקבלת אצלי בשמחה. יש בה המון המון בעיות. היא כנראה לא תצליח להתממש כפי שהיא, אבל היא נותנת תפנית אחת דרמטית. פעם ראשונה נותנים ליהודים הכרה לא רק בצורך הביטחוני להחזיק את בקעת הירדן, אלא גם בזכות אבות ובאמירה שאנחנו כאן לא רק בשביל לחפש מילה. אוקיי, הדברים האלה מאוד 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 ברורים. אני נותן את ההזדמנות לך. תוכנית טראמפ, נקראת תוכנית טראמפ, קוראת לעצמה באמריקאית, מה שנקרא, באנגלית, ויז'ן, חזון, בסיס להידברות בין שני הצדדים. ככזאת, היא בהחלט מקובלת עליי, יש בה יתרונות וחסרונות, מה שגרשון ציין בעיקרון מקובל עליי. אבל התוכנית היא בסיס לדיון. הדיון חייב, ואני אומר את זה לכל עם ישראל, חייב לזכור שיש מיליוני פלסטינים שצריך לתת להם מענה. אני רוצה להודות לשניכם, אתם אורחים נכבדים, אני ממש ממש שמח וגאה שהגעתם אליי היום. אני רוצה להודות לכם, הצופים בבית, אנחנו מסיימים עוד תוכנית של העימות, ואנחנו נשוב שוב עם נושאים מעניינים פעם הבאה. להתראות.